אני אלכס. אני ועד. וזהו הלקט ה-151 של פניני חוכמה מפנפיקים. מתקדמים ומתקדמים ומתקדמים לאחור. 151. זה כמו כל הפוקימונים פלוס מיוטו. אה, אלוהים דירים. כן, כן. אתה יכול להפסיק עם אובססיית הפוקימונים שלך? כמובן שלא. אז בואו נפתח עם פנינת חוכמה בודדת, שפורסמה ב-9 בפברואר 2020. והפעם, מרי... סו? טייטום לבשה מכנסי ספורט מקטיפה ורודה על הירכיים. טופ ורוד עם קריסטלים חשף פיפוויק עם פירסינג. מלמעלה היה מולבש קרדיגן שחור, אפילו לא חגור בחגורה. אפילו. על הראש טייטום קשרה פקעת מתוחכמת, את העיניים כיסו משקפיים אדומים ממסגרת חמודית עם נצנצים. ביד ימין הבחורה החזיקה תיק קטנטן, שבתוכה היו שני ליפגלוסים מראה משרק בובות וצלליות טונות לעיניים. את יד שמאל קישתה סיגריה במחזיק סיגריה. כשטייטום נכנסה לאולם בדיוק לקחה שאיפה. לסיום כל זה, על רגליה של התלמידה החדשה, היו נעלי בית צמריריות ורודות בצורת דינוזאורים. מאחורי טייטום הלך סטו, שהחזיק את התיק ספרי לימוד, גיליונות קלף, אוסף נוצות וכסת דיו עם אבנים יפות. מה לא חמוד? היה הורג אותך לעקור לי את העיניים לפני זה? כן. אבל כמוד. גם אני רוצה לקחת שאיפה עכשיו. לא יודעת, החלק היחיד שמצא חן בעיניי זה נעלי בית. באמת, אני רוצה, לא ורודות, אבל בצורת דינוזאורים. בדינוזאורים בצורת נעלי בית, אני לא רוצה. זה יכול להיות ממש מגניב. אני די בטוחה שהיו כאלה שדי דמו לנעלי בית. הפרינוצפלוס די נראה כמו נעלי בית של המגפר. בואו נעבור ללקט המרכזי שפורסם ב-10 בפברואר 2020. כמה שנים נתגעגע ללונדון. כתוב שם ועדיין נכון. זה נכון. אז הנה לקט שמוקדש ללונדון. או, לונדון. כפי שאנחנו לא באמת ראינו אותה. לא ככה. אוקיי, קצת כן. קצת. הייתה למשל אותה הפעם כשנסעתי עם משפחתי ללונדון ופגשתי שם את המלכה. לכאורה בסדר, אבל מעולם לא ראיתי אותה. וכמובן, כשנתקלתי בה, היינו אז בסיור בארמון, פשוט אמרתי, תסתכלי לה, את הולכת גברת, עיניים יש לך? המלכה התנצלה וברחה משם. כן, כן. מעולם לא שכחה את הטראומה. היא עוד דרכה לה על הקורבי. אך. כשנחת בשדה התעופה של לונדון, בעיניו של הארי נקבו דמעות. סוף סוף הוא חזר לאמריקה מולדתו. אוקיי. אוקיי, אני מבינה. זאת לא רוסיה, מדברים שם אנגלית. טוב, זה אמריקה. The land of the free and the home of the queen. המונית זזה, ועם צחוק ודיבורים, הלכה ללונדון. נביל, אולי תחדד בינתיים ותדליק כשתגיעו? אני לא יודעת, אתה יכול להגיד מה שמתחשק לך, אבל אחרי שאני למדתי קצת פעלים ברוסית, כן. שום דבר מזה לא יראה לי לא הגיוני. האמת שזה נכון. אני יודעת. פעלי תנועה ברוסית זה אוי אוי אוי. כן, זה אוי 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 וזה לא יותר הגיוני ממונית שהולכת ללונדון. זה לא. הוא הלך הביתה ברחובות לונדון הלילית, עוצר להתגרות בתייש בחצרות מסריחות. דראקו העדיף לא לזכור מאוחר יותר. להתגרות בתייש? זה מה שאני חושבת שזה? I got to eat the goat. אוי גברים, אתם גול נפש. כן, זה נכון. גם נשים דרך אגב, וגם כל השאר. כל גול נפש, בני אדם, וגם לא בני אדם, כן. גול נפש. הארי לא ידע טיפוגרפיה, ולכן לא ידע באיזה צד נמצאת לונדון. אז בהוגוורטס לא לימדו טיפוגרפיה, גיאוגרפיה, ואת ההבדל בין טיפוגרפיה לגיאוגרפיה. אני לא מבינה את הבעיה שלך, ברור שזה עניין של טיפוגרפיה. המילה לונדון כתובה בפונט מיוחד גדול, כל השאר כתוב בפונט אחר, קטן. הוא לא ידע לקרוא מפה. הכל בטיפוגרפיה. נכון.
זאת מרגרט, 16 שנה לומדת ברייבנקלו. אני די בטוחה שרייבנקלו זה לא באמת הבית המתאים לאנשים שנשארים כיתה ועוד כיתה ועוד כיתה ועוד כיתה ועוד כאילו, לא. לא, זה היה ציונים בספורט. היא לא מצליחה לעבור את הבגרות. אוקיי. חצי אחד שלה המתין לתשובתו. החצי השני המשיך להכין את שיעורי הבית. למפה הצער זה היה החצי התחתון, והיא לא ידעה לכתוב עם הרגליים, אז השיעורים לא ממש נעשו. אוף, זה מבאס, אני סומד שזה קורה. הרמיוני הפילה בזהירות קדרה מברזל על רגליו של סנייפ. היא ידעה שהוא היה מרגל ולא מורה. נכון, למרגלים מפילים דברים על הרגליים. נכון. אם הוא לא היה מרגל אלא מידע, היא הייתה מפילה לו כדרה, לא על הרגליים אלא על הידיים. נכון. ואם הוא היה מרשש? כן. אני אהבתי את זה שהיא פילה את הכדרה בזהירות. הרמיוני שלנו עשה הכל בזהירות. נכון. היא לא רון. היא מאוד הקפידה שזה יהיה על הרגליים. נכון. על שתי הן דרך אגב ולא רק על אחת. נכון. כי צריך סדר שיהיה. כן. הטוב מנצח את הרע. מאוד רע. נלחמים באש עם אש. מסתבר ש... אוקיי, אני לא מאמין שאני אומר את זה. מסתבר שבעולם יש הרבה דברים מעניינים חוץ מסקס. אתה אשכרה הצלחת להגיד את זה בלי לצחוק. בקושי. אלכס, אני גאה בך. שתדעו לכם שזה נקרא משחק. זה נקרא מקצוענות. זה נקרא bold-faced lies. כן. ככה זה אומרים דברים שאפילו לא מסכימים איתם. כן. גויל תפס את הרמיוני ברגל וכופף אותה. ולכן להרמיוני יש רגליים עקומות. אני בובה שיימימה. לא, עכשיו אני מדמיין את דודה מיוריאל. אומרת לרון, מה אתה מתחתן איתה? יש לה רגליים עקומות. לא, לא, דודה מיוריאל, כופפו אותה בבית הספר. אל תדברי איתה על זה. איך לא לכופף אותה לצד השני? מה הסיפור? למה לא להישאר אחרי שהקמת? משהו בלתי רגיל התרחש עם העיניים של הארי כשהוא הסתכל על דראקו. הן נדבקו למשקפיים והתערפלו מנשימתו. אוי, אהבה צעירה בצ'רנוביל. זה כמו בלויטוס. כן, בדיוק, רק שזה נדבק כזה למשקפיים ומתערפל. כאן הרמיוני החליטה ישר לאחוז את הסנייק בקרניו. ולאחוז חזק כדי שלא יברח בחזרה לצ'רנוביל. מו, אמר סנייפ. מו, נקודות מגריפינדור. בעשר דקות לשבע, הארי עמד מול המראה, ובראשו היו מחשבות מטופצ'ות. הפוך ראש מטופץ' לראש מטופח. Head and shoulders, כן. הערת המחברת. סוף סוף גמרתי את החלק השני של החלק השלישי, ועכשיו אתם יכולים לראות איך הכל נגמר, או בעצם שהכל לא נגמר בכלום. הסוף האמיתי יהיה בחלק החמישי של החלק השלישי של החלק הרביעי של הגזוסטרה של הבקרון של המרפסת. אני מחכה בקוצר רוח. אני לא גיי, לא, אבל הוא גבר. מה לעשות? סוורוס מוצא חן בעיניי בתור גבר. אוקיי, אוקיי חמוד, אתה לא גיי, תרגע, אתה בי, תענה, זה בסדר. לארוחת ערב הגעתם מחזיקים ידיים, מה שמאוד להכעיס את החזירונת פנסי. היא התפוצצה בהיסטריה וברחה. כבום! עכשיו אני מדמיינת את זה וזה ממש משעשע. זה מטופץ' מאוד. מטופץ' להפליא. סנייפ רץ, מחזיק ביד את קידה, שכבר לא הניע את רגליה, אלא פשוט נגררה על הרצפה. זה היה היום. אחריהן דלקו הנחשים הזוהמים, סנייפ, שפחות או יותר סחף על עצמו את קידה מחוסרת הכוחות. רגע, אחרי סנייפ וקידה רדפו סנייפ וקידה? כן, זה היה מסדרון מעגלים, רדפו אחרי עצמו. נגיד, קידה זה כאילו כמו קיד, אבל בנקבה, כאילו... כן. קיד וקידה. קיד וקידה, כן. קידה עברה.
קידאווה. זה מקוצר, מעבדה קידאווה. קוראים לי סוורוסי, סוורוס סנייפ. אני לכם דיקן. אדם לאדם דיקן. כן. הומו הומיני דקנוס אסט. אתה נשמע כל כך אינטליגנטי. בדרך אגב, לא הצלחתי לכתוב את זה, אבל במקור זה לא סוורוסי, זה סוורוס. מי עזבו סוורוס? איך כותבים את זה? בסוף. אוקיי, זה. ונחתום בלונדון, לונדון אהובתי. אלבוס הלך ברחובות מוסקבה, ובחן את העיר הלא רגילה הזאת. שום דבר משותף עם לונדון. שום דבר משותף עם אנגליה. בכלל, שום דבר משותף עם מה שהוא ראה, שמע, זכר. לא, הוא הכיר את מוסקבה. אך להכיר ולראות זה דברים שונים. הוא הלך בביטחון. אלבוס הבין טוב בעיר שבה, האמת, מעולם לא היה. הוא ידע לאן הוא צריך ללכת. לאחר זמן מה הוא ניגש לבית הדרוש והופתע. על דלת הכניסה הייתה טבלה מוזרה. לאלבוס לא היה מושג מה לעשות איתה. ספרות, כפתורים, כתובות משונות כאלה. הקשת מספר הדירה הנדרשת. דירה, מילה מוכרת. נמאס לאלבוס לחשוב. הוא הסתכל למעלה. לא היו כוכבים. אוקיי. לפי התחלה של הפסקה, נראה שמוסקבה היא עיר חוצנית כזאת, עם בניינים עגולים ואנשים עם שלוש רגליים וחדק. צ'רנוביל, צ'רנוביל. מהסוף של הפסקה, נהיה ברור שאלבוס פשוט שתה יותר מדי וודקה. עם שניים דודים ובללייקה? לא, לא, עם חברים שלו שכל שנה הם הולכים למרחצאות כן, ביחד. כן, ו... כן, כן. סוורוס הולך למרחצאות. ופעם אחת הוא הגיע לדורמשטרנג, והלך לחדר השיקויים, אבל כבר הייתה שם מורה לשיקויים. וככה הם התאהבו. אני רוצה את הפרק הזה. אבל כבר הייתה לו לילי באנגליה. כן. אוי ואבוי. ולזאת עם דורמשטרנג היה כבר ריפו לילי. אוי ואבוי. כן. אוי ואבוי. אנחנו נוראים. אבל אני רוצה לקרוא את הפנפיק הזה עכשיו. היפו לילית זה כמו היפוגריף. כן. לילי. כן. זאת לילי על סוזות, היפו לילי. מה? לא, לא, אני לא אמרתי כלום. היא לא אומרת כלום, אז אני אגיד. עד הלקט הבא. ביי.